אוקיי. בוקר טוב עולם. מה שלום כולם? אני יורד מן אחוז. גם אין לי מושג משהו על זה. מה יש לך? אתה יודע שאנחנו שולחים, כן? בם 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 בם. את זה. אתה מודע לזה, כן? אני אעלה כבר לערוץ את הסרטונים. אז אם כן אתם אוהבים את הסרטון הזה, תעשו לייק. תעשו אם אתם בבקשה לא מתחנן. אל תעשו לייק. אם אתם רוצים לקבל עדכונים לגבי הערוץ, תעשו סאבסקרייב. אל תתנו. אני מבין. אוקיי, אז אל תתנו בכל זאת. תנו לי לעבור את שיא העולם. לא, ראיתם מה הוא עושה בפתיחה. וזה לא היה פתיחה, אתה מבין? זה היה כל הפרק. סליחה. בוקר טוב עולם. בוקר. פסיק. סליחה שנפלה לרגע המצלמה. זה לא מצלמה, זה טלפון. תאכל, זה טלפון. הופה, מה עשת? אוי, השגתי את הקלף שמקודם. תסתכלו איך אני מעלים קלף. הוא לא היה לי, נכון. תסתכלו. אתם רוצים לראות איך באמת נעלם קלף? לא, אני לא מסכים. לא, אל תדאג, לא לזרק אותו לאשפה, לא עושה כלום. אתה תזרוק אותו. אני לא, תביא. אם אני זורקת, אני חייב לך חבילה חדשה. חבילה חדשה? חבילה. ירוקה. ירוקה, תביא. תביא לי אתה קלף. לא זורק לו כלום. אם אתה זורק אתה עדיין חייב, כן? או עושה משהו. רגע, יש לי רעיון, גם אם אתה רק נוגע בחפיסה, אתה חייב לי. תיקח. חפיסה ירוקה אתה חייב. בוקר טוב, לא יודע מה. אתה עדיין בטוח שאתה רוצה? אתה דוחק, מחטט באף, שמתם? אני טוב בליפול, צלם את זה, שנייה, צלם ככה. קפיש, שימו לב את הגרוע. זה לא משנה, שלום עולם. זה מצלם את זה. תסתכל. תסתכלו איך אני מתעלף יפה. גם אני מתעלף יפה. תיפול עליי, תיפול עליי, תיפול עליי. רגע, יש לי רעיון טיפו. סמוך עליי, תיפול עליי. אתה חייב לסמוך על חברים. אני לא. חברות נמדדת בנאמנות. תסתכלו. חברים זה לא לכל החיים, רק שתדעו לכם. די! מי מפיל לי כל הזמן את המצלמה? אתה, מישהו שקוף. שלום. רגע, למה יוצא לי מסתיר את המצלמה? כזה פה. קוקו. לא, זה לא פה. על מה בא לך? זה פה. לא, אז מה זה פה? לא רואים כלום. בוקר טוב, זה קטע מצונזר. אין אפשרות לראות. טוב, עזבו, אני שולח את זה לערוץ. לא. הנה כדור הארץ, שימו לב, אני בחלל, אני בחללית. I believe I can fly. הנה תראו, אני במרחק נגיעה. נקרא לזה תראה אלעד, אני במרחק נגיעה מכדור הארץ. תקרא לזה שימו לב איך אני מרחף בחלל. קפיו. ועל הדפיר קיבל שיגוע. ככה תקרא לסרטון, פיר קיבל שיגוע. כן, נכון. אז עד כאן חברים. אם אהבתם את הסרטון תעשו לייק, אם לא אהבתם תעשו נחזבש את זה. ביטול. אז תודה שצפיתם. ועכשיו בוא נפתח תיקייה. ביי. חפול. אל תשלח.